היי לכולם, תודה שחזרתם אליי לעוד סרטון. היום אני אראה לכם איך להכין סליים, אז בואו ונתחיל. בשביל להכין סליים צריך על סבון, מחויב ג'ל כדי שהסליים יצא לכם. משהו כדי לערבב איתו, אתם יכולים לקחת שיפוד כדי שאתם יכולים לבדוק באמצע אם הסליים מוכן, כאילו עם החוץ שלו, לבדוק אם הסליים מוכן. תיקחו כוס כדי שנערבב בפנים את הסליים, אז בואו ונתחיל. סבון ונשפוך בסליים ככמות הסליים שאנחנו רוצים. מיד אחרי שסגרנו, שסיימנו, אז נערבב המון זמן. אתם יכולים להוסיף מלח אם אתם רוצים שזה יהיה רוש כזה. עכשיו בואו נבדוק עם השיפוד אם זה נהיה סליים כזה. אפשר גם עם היד, מעדיפה עם השיפוד. מערבבים המון זמן עד שלבסוף יוצא לכם סליים. אז תודה שצפיתם בסרטון שלי, תעשו לייק.